אסותא חיפה הוא אחד מארבעת בתי חולים של אסותא עם מרכזים רפואיים, באזור הצ'ק פוסט בחיפה, באזור מרכזים, נגישות מאוד מאוד נוחה לכלל המטופלים. בית החולים נותן שירותים לכל אזור הצפון בישראל. בבית החולים מבקרים כ-10,000 אנשים לחודש, מתוכם כ-6,000 מטופלים. בחדרי הניתוח המפוארים שלנו מבקרים בין 1,300 ל-1,500 מטופלים שבעצם מבצעים פעולות כירורגיות וניתוחים. הניתוחים שמבוצעים בבית החולים הם בתחומי הגניקולוגיה, אורתופדיה, אורולוגיה, פלסטיקה, עיניים, ילדים, ניתוחי אף אוזן גרון, ניתוחי בטן וכירורגיה גדולה. המנתחים שמגיעים לנתח באסותא חיפה הם מבחירי מערכת הבריאות שקיימת בצפון, מנהלי מחלקות ואנשים מאוד מאוד נבחרים מעולם הכירורגיה במדינת ישראל. חדרי הניתוח שמונים 4 חדרי ניתוח מאובזרים בקדמת הטכנולוגיה בכלל הפריטים וכלל האביזרים הנדרשים כדי לנתח ניתוחים ברמה הטכנולוגית וברמה הבטיחותית הגבוהה ביותר. סטנדרט אסותא הוא סטנדרט שמאוד מאוד ברור לנו. הרמה הבטיחותית, הרמה האיכותית נמצאת בחזית העשייה שלנו, כמעט אבן פינה לכל פרוצדורה ולכל פעולה בבית החולים. פרט לניתוחים, מציע בית החולים עוד שורה ארוכה של שירותים רפואיים. מכון לאבחון שד, הכולל מכון ממוגרפיה, מכון גסטרו, מכון אונקולוגי, מכון דיאליזה, מכון מיפויים, מרפאת כאב, מכון שינה, מכון כימותרפיה, מרפאה בריאטרית ומרפאות מומחים. הצוות הרפואי והסיעודי וגם הפאר הרפואי כולל אנשים שנבחרו בקפידה. אנחנו מבצעים סדנאות בתוך הבית וגם בחוץ, הכשרות שהן מאוד מאוד מתקדמות כדי לספק את השירותים המתקדמים ולשמור על איכות ובטיחות לכלל האנשים שבאים בשערינו. מעבר לשירותים הרפואיים הניתנים בבית החולים, העובדים באסותא מתנדבים במועדון קשישים ומועדונית לאוכלוסייה האתיופית בחיפה. אסותא חיפה מזמין כלל המבוטחים בצפון וכלל האנשים בצפון להיכנס בשערינו ולקבל שירות רפואי, סיעודי, טכנולוגי מהשורה הראשונה, מהשורה המתקדמת ביותר במדינת ישראל, ולספק את השירותים הטובים ביותר באזור הצפון.